תראי לברדה רזיאל ז'פות, לא זה? זה הקבר של אדם שרניקוב. הוא כיהן כראש היודנראט בגטו ורשה. היודנראט בוורשה הוקם לפני הגטו עצמו, כשהגרמנים חובשים את ורשה, הם ממנים אותו ישר לראש היודנראט. ההצלחה הראשונה שלו בעצם קודם כל, הבן שלו ואשתו קבורים לידו. אשתו נפטרה ההצלחה הראשונה שלו כראש היודנראט הייתה תחיית הקמת הגטו. ראשי האס-אס רצו להקים את הגטו בסוף 39, ואז היה איזשהו חיכוך בין מושל ורשה לאס-אס. וכשאני יעקב ניצל את זה והלך למושל ורשה ואמר, תשמע, הם רוצים שאני אקים את הגטו, והאס-אס לא סיפרו על זה למושל ורשה בכלל. הוא אמר לא מקימים את הגטו, הוא סוכם בסוף שנת 40. לפני כהונתו כראש היודנראט הוא היה חבר בסיים הפולני, בפרלמנט הפולני. הוא היה יהודי מתבולל והיה רחוק מהדת היהודית, הוא היה מחובר לתרבות הפולנית. צ'רניקוב כותב יומן מתחילת כהונתו כראש היודנראט עד היום שבו הוא התאבד. זה הפך אותו לסוג של גיבור טראגי, כי היו המון עדויות מהיומן הזה והביאו את כל הקשיים שלו. הוא כתב שם מה הוא היה צריך להתמודד עם כל הרעב שהוא היה צריך לטפל בו וחוסר עבודה והמון המון מתים. רואים בסרט שאנחנו מתייחסים אליו בזלזול כמו לשאר היהודים, לא משנה שהוא היה המתווך. סרט התקוממות. לא משנה שהוא היה המתווך שלהם ושהוא היה כביכול היהודי הכי חשוב בגטו, הם עדיין התייחסו אליו כאל יהודי לכל דבר, ורואים את זה שהיא אומרת לו להתרחק מהשולחן שלא ידביק אותה. הפקידה, כן, הפקידה מפגשת ממנו. זהו. כן. הדרך שלו הייתה עם הנאצים. הוא נקט בדרך של שכנוע, והוא לא פחד לבקש בקשות, לא משנה שבדרך כלל סירבו לו, אבל הוא העדיף את זה על התנגדות. הוא אמר שאם הוא יתנגד, אז הנאצים התנקמו בגטו. בגלל זה הוא גם מתנגד למרד, שמרדכי אנילביץ' מגיע אליו ומבקש כסף או נשק, אז הוא מסרב, לא רק שהתנקמו בגטו ויפלו אותו יותר מהר. אנשים הייתה חולה, בת 13. בן אדם שמתאבד ליהדות אמורים לקרוא אותו מחוץ לגדר מפאת חשיבותו, מפאת מעמדו, קברו אותו בזמן השואה, מפאת מעמדו קברו אותו בתוך בית הקברות, התעלמו מהתאבדותו. על המצבה כתוב משפט של סופר פולני שאשתו ביקשה מהסופר הפולני לכתוב את זה. כתוב, יכול להיות שזה מה שחשבתם עליי, אך הדורות הבאים ייתנו לי את הכבוד המגיע לי. והוא כותב שהוא מדמה את עצמו גם ביומן, הוא מדמה את עצמו לרב חובל של ספינה שוקעת, לכן הוא איבד כל תקווה. הוא גם כותב באחד ביומן שלו, אני בעצם עותה על עצמי גלימה מורעלת, אני יודע שיהודי ורשה נדונו לכליה, הסוף ידוע מבחינת. זאת אומרת, הוא ידע מה הולך לקרות. כן. רגע, יש לי משהו. כן. אנחנו... יש שם...
מה היה לפני המלחמה שמדעו לפנות דווקא אליו? הוא היה... הוא ימרח, אתה יודע, כמו מילים. אנשים הכירו אותו, הוא היה... הוא לא ראש יהודים בוורשה, אבל הרבה ברחו. לא משהו נשארו על בחור. אוקיי, צ'רניאקוב הוא מין אב טיפוס של ראשי יודנראט. בדרך כלל משווים אותו לחיים רומקובסקי, שהוא היה ראש הגטו, ראש יודנראט בגטו לודג'. הוא היה ההפך הגמור מצ'רניאקוב, המדיניות שלו הייתה כאילו, הוא הסכים להוציא אקציות בשביל שלא יהרגו את החזקים. והוא היה ראש יודנראט שהוא ניהל סביבו פולחן אישיות, למדו עליו בבית ספר, הוא הוציא בולים עם התמונה שלו, הוא הספיס כסף עם התמונות שלו. הכסף זה היה בשביל גם... הכסף לא יכלו להוציא אותו מהגטו, כי הוא לא היה קביל מחוץ לגטו. זה גרם לעוד רעב, כי המבריחים לא יכלו בעצם להשתמש בכסף. מישהו כתב שהוא הקים מדינה בתוך מדינה, מיניאטורה פשיסטית מושחתת, שזה בדיוק מה שזה היה. לחיים רומקובסקי יש, הנאום הכי מפורסם שלו זה נאום הילדים. נשמע אותו אחרי הצהריים. הוא מדבר שם ליושבי הגטו ומבקש מהם את הילדים. וזה אקציה של ילדים מתחת גיל 10. כן, הוא רוצה בעצם להציל את האנשים החזקים, והוא דוחה כל הזמן את סוף הגטו, בגלל שגטו לודג' גם היה גטו פרודוקטיבי. הוא ייצר המון נשק וטקסטיל וכל מיני דברים בשביל הנאצים. כן, זה בעצם גטו פרודוקטיבי, העבודה למען הצלה. וב-1944 שולחים אותו לאושוויץ, ויש כמה גרסאות למותו.